האנשים הקשישים הם האוכלוסייה הכי שקופה שיש, ואני יודעת שהחברה נמדדת על ידי איך היא מטפלת בקשישים שלה. הרגע שהכי ריגש אותי, מפגש בין ניצולת שואה מגרמניה, שהצמידו לה בחורה מגרמניה שהיא לא הייתה יהודייה. והיא באה לארץ כדי ללמוד על השואה. והיה קצת סיכון בעניין, והשילוב היה מדהים. הם שניהם התאהבו אחד בשני, התחיל להתרגש. והם שניהם קשרו קשרים אדוקים ואוהבים, וזה אחת ההצלחות של התוכנית הזאת. יום השואה הוא כל יום. לא צריך לחכות ליום בשנה כדי לדאוג לניצולי שואה. צריך להיות משהו שכל יום הם בתוך בראש שלנו ובלב שלנו. ואנחנו חייבים לדאוג שגם בשנים האחרונות שלהם יהיו בשנים של כבוד, שערכה, ושלא יצטרכו לבקש מאף אחד שום דבר. ה-win-win situation שבעצם המתנדב שעולה מארץ זרה זוכה במשפחה חמה, והקשיש שגם סובל מבדידות, אז יש לו מישהו שבא ונותן לו חברה.